עכשיו אני יכול להתחיל לדבר איתך. מר גוטסמן, איך אתה מרגיש במקצוע החדש שלך, תגיד לי, מר גוטסמן? יש עתיד? יש עתיד. קודם כל יש פחות אנשים. מי כבר חתך? מי חתך? לא. בעתיד. אתה אומר, העתיד מבטיח לנו שיהיו פחות אנשים. הבנתי אותך. אז קודם כל אתה לא צריך ללמוד לבשל לקבוצות, אלא ליחידים. אתה אומר. הבנתי, זה... זה התחלה מאוד מאוד אופטימית לערב מבטיח.